אוקיי, אז ערב טוב, ברוכות הבאות, שיעור יהדות והורות לפרשת בשלח. השיעור מוקדש לעילוי נשמת ישראל הינך בן רב אברהם יצחק, רוח השם תניחו בגן עדן, תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים, ולהבדיל אלף אלפי הבדלות ייבדו לחיים טובים וארוכים, רפואה שלמה של טל בן תקווה, חווה דינה אתיה בת ציפור השבע, סיגלית בת יונה, הילה בת איילה, תינוקות בני יעל, יהל בן שירי, ג'וד בן מאיה ואפרים אפי בן חנה, בתוך שאר חולי עמו ישראל, שנשלח לכולם רפואה שלמה ומהירה. השיעור היום קראתי לו שרים ואוכלים, ואנחנו כן כן צריכה להיות רעבה כדי לאכול סוכריה. אוקיי. ואת קיבלת את כל התיאבון? כל התיאבון, והייתי גם במתה. אז כל פעם שאני נכנסת למטבח, תשאירי. תשאירי, כן. במקום. אז אוקיי, אז אנחנו נשאל למה הכל תמיד מלווה באוכל, כל שמחה, כל אירוע, כל התכנסות, סעודת מצווה, סעודת הודיה, סעודת הבראה, סעודת אמנים, סעודה שלישית. בקיצור, למה אוכל? בוא נבדוק. אז אנחנו כבר בפרשה הרביעית של חומש שמות, פרשת בשלח. זו פרשה ענקית, כי זהו, נקרא ים סוף, שירת הים, ירידת המן, ניסים על גבי ניסים, חסדים של הקדוש ברוך הוא, מים מן הסלע, הרבה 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 קורה בפרשה הזאת, הרבה מתנות. אבל שני דברים לפני שנתחיל, קודם כל רוצה לשתף שהשיעור הזה במיוחד בשבילי מאוד מרגש, כי הנושא הזה זה נושא שאני מתעסקת בו הרבה מאוד שנים, בעניין של אכילה ואוכל והפרעות אכילה, מאוד קרוב לליבי. וכשהתוודעתי ליהדות והתחלתי להבין מה באמת מתרחש, מה כל הסיפור הזה, אז בכלל זה נהיה לי עוד יותר כזה פגבם, כל הנושא הזה, וזה פורט לי על הרגש, השיעור הזה, מאוד פורט לי על הרגש. דבר שני, אני רוצה להודיע לכל מי שכאן ולכל מי שמקשיב, שאני מזמינה את מי שרוצה לארח את השיעור שלנו בראשי חודשים, לסעודות אמנים, שאנחנו נוכל ככה לעשות פעם בחודש במקום אחר. לא כרגע, נדבר על זה אחר כך. אז אפשר ליצור איתי קשר אחרי השיעור או בפרטי. הראש חודש הבא יהיה א' באדר א', וזה יהיה ביום שלישי עוד שלושה שבועות ב-5 לפברואר. כן, כבר עוד שנייה, כן. אז זהו זה. אנחנו יוצאים ממצרים, הקדוש ברוך הוא קורא לנו את הים, פרעו וכל חילו יורדים במצולות כמו אבן, צוללים כעופרת במים אדירים, ככה מתארת שירת הים, ואנחנו עוברים יבשים ביבשה בתוך הים, זה קריאת הים. וכתוב, והמים להם חומה מימינם ומשמאלם, והם המצרים טובעים במים עזים. ואז משה ובני ישראל פוצחים בשירה ספונטנית בשירת הים, מרים, וכל נשות ישראל מוציאות את תוף מרים שהוכן מראש, ומלוות את השירה בריקודים ובטיפוף ובריקוד, ומצטרפות לשמחה מאוד מאוד גדולה. ואז אחרי נקודת השיא האדירה הזאת, כמה ימים אחרי זה, שלושה ימים, נגמרים המים במימיות, אין יותר מים, והמים במקום שמגיעים אליו מרים, מרים, המים מרים, במקום שהם הגיעו אליו יוצאים להם מים מרים, נגמרו העוגות מצות שהם עפו בחופזה כשיצאו ממצרים, והעם עושה את מה שהעם יודע לעשות הכי טוב, להתלונן, מתלוננים. ואילונו העם אל משה לאמור, מה נשתה? מי ייתן מותנו ביד השם בארץ מצרים, בשבתנו על סיר הבשר, באוכלנו לחם לסובע, כי הוצאתם אותנו אל המדבר הזה, להמית את כל הקהל הזה ברעב. הרגע ניסים על ים סוף, הרגע, כמה ימים, יומיים שלושה אחרי, בום. יש כאן טונה של חומר לדבר עליו, אבל לא בשיעור הזה. מה הבאת אותנו למדבר הזה, למות? היה לנו טוב במצרים, היה שם מה שנקרא רע לתפארת,
אבל היה שם אוכל, היה שם המים, היה מה לאכול ומה לשתות, וזה מה שחשוב. מסופר לנו במדרש שמות רבה שהרבה מאוד ניסים התרחשו על ים סוף. דיברנו על זה בשיעור הקודם, שדיברנו על זה שפרעו שאל את משה, מי זה השם הזה שאני אקשיב אליו, ומי זה בגימטריה 50, וזה 50 מכות שהתרחשו על מכות למצרים, לנו ניסים על ים סוף. אחד מהניסים התרחש בזמן שבני ישראל עוברים בתוך הים בחורבה, והמים חומה מימינם ומשמאלם, ומסופר במדרש, תכף אני אקריא לכם, שדרך המים אפשר היה לראות עצי פרי שגדלים על אדמת הים, ואפשר פשוט היה לשלוח יד ולקטוף תפוח, רימון, מישמיש, אבוקדו, תוך כדי שהולכים בדרך, ולאכול לסובע. הרב ניר דוד קרייזלמן כותב, באגדה מספרים, באותה שעה שעל קרקעית הים צמחו אילנות שהוציאו פירות בשלים, מעליהם ריחפו ציפורים מצייצות, וילדי ישראל כתפו פירות והאכילו בהן את הציפורים ששרו עם ישראל את שירת הים. דרך אגב, לאות תודה לציפורים האלה, יש מנהג ישראל בערב שבת שירה, שזה השבת שתהיה לנו היום, להוציא החוצה מהבית לפני שבת שאריות לחם ופירורים לציפורים. אם מי שירושלמי או היה בירושלים בתקופה הזאת יודע שרואים מלא לחמים זרוקים רטובים מושלכים ברחובות, זה לזכר לציפורים לשבת לא רק בשבת הזו מותר, רק בשבת הזו מותר. יש סיפור נורא מעניין, שנייה רגע, ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה בדברו. יש סיפור נורא מעניין על אישה אחת שחיה בארץ, אישה ערירית, בודדה, גלמודה, לא היה לה אף אחד, והיא נפטרה, ומסע הלוויה יצא עם מסע הלוויה, עם השניים וחצי אנשים שבאו ללוות אותה, ותוך כדי שמסע הלוויה מתחיל, מגיעות מאות ציפורים, ומלוות את מסע הלוויה הזה עד בית הקברות. מסתבר אחר כך שהיא הייתה באופן עדוק נותנת לציפורים לאכול. כל מוצאי שבת את הפירורים של החלה שהם נשארים לה. זה סיפור מדהים, אז, וזה סיפור אמיתי, כאילו זה לא אגדה, זה סיפור אמיתי. אז יש עניין של סגולה, כאילו לקרוא את הים הפרטי שלנו, יש כמה סגולות, אנחנו לא נעבור על כולם, אולי אני אעביר אותם בצ'אט אחר כך. אחת מהן זה לפני שבת לחם לציפורים, לדאוג שיהיה להם לחם. כאן לא כדאי להוציא לחם רטוב כי זה יקפה. עדיף להוציא להם פירורים יבשים ולא לחם רטוב. דרש רבי נהוראי, זה כתוב במדרש, הייתה בת ישראל עוברת בים ובנה בידה, ובוכה ופושטת ידה, ונותנת תפוח או רימון מתוך הים ונותנת לו, שנאמר בתהילים, ויוליכם בתהומות כמדבר, מה במדבר לא חסרו כלום, אף בתהומות לא חסרו כלום, ערב טוב. ושמשה אמר להם, זה 40 שנה אלוקיך עמך לא חסרת דבר, שלא היו חזרים חסרים אלא להזכיר דבר והוא נברא לפניהם, ערב טוב. רבי שמעון אומר, אפילו דיבור לא היו חסרים, אלא מי שהיה מערער בליבו דבר והוא נעשה שנאמר וינסו אל בלבבם לשאול לאוכל נפשם. אני אעשה לכם ריקאפ מהיר, כן. על מה שהתחלנו, כי אני לא בסדר, נעלתי את הדלת ושכחתי להודיע שתבואו מסביב. אז בסדר, אז אני רק אעשה לכם ריקאפ. אנחנו מדברים על יום על אוכל, לשיעור כתוב, לקוראים ואכלת ושבעת, לא, שרים ואוכלים, שרים ואוכלים. אנחנו בפרשת בשלח, שנייה עם הרש, אנחנו בפרשת בשלח, יוצאים ממצרים, קריאת ים סוף, שירת הים, ירידת המן, מה עוד? מים מהסלע, סלב במדבר, הרבה ניסים קורים לנו, ואנחנו מדברים עכשיו על זה שבני ישראל עברו בתוך הים בחרבה, מימינם המים חומה מימינם ולשמאלם, והמדרש מספר לנו שאפשר היה לצעוד, ובצד דרך המים היו עצים בתוך המים, עצי פרי. אפשר היה לכתוב ולאכול עצי פרי בתוך המים של ים? כן. זה לא כזה מלוח. אגדה. זה לא אגדה, זה מדרש.
ורבי שמעון אומר, אפילו דיבור לא חסרין היו, אלא מי שהיה מהרהר בליבו דבר, והוא נעשה. שכתוב בתהילים, וינסו אל בלבבם לשאול אוכל לנפשם. כן, קרפו. כתוב בשירת הים, זה אלי וענווהו, אלוהי אבי והרוממנהו. שמדובר על זה אלי וענווהו, מדובר על זה, אני חושבת שכתבתי את זה איפשהו, זה בטח יהיה בהמשך, מדובר על זה שהם ממש ראו, כבודו נגלה להם ממש, וממש ראו את הניסים עליהם מתרחשים לנגד עיניהם. בעצם הרבי מלובביץ' מסביר לנו שהקדוש ברוך הוא הראה להם את הנטיעות שצומחות מהאדמה בתוך הים. זאת אומרת, הוא אמר להם, לאדמה יש פוטנציאל, כרגע אני מראה לכם איך זה יכול להתגשם במציאות. אוקיי? את כל ההתגשמות הזאת אני מראה לכם ככה זה יכול להתגשם במציאות. הפוטנציאל הזה שכרגע הוא בבחינת נס, והוא ממש בהישג ידיכם, אחר כך, אם תרצו שהנס הזה יקרה, תצטרכו ללכת כשיש לכם חומת מים ממינכם ומשמאלכם, בדיוק כמו שהלכתם בחורבה. ואיך אנחנו מסדרים לנו בחיים שלנו חומת מים מימיננו ומשמאלנו, והוא מסביר, מימיננו התורה ומשמאלנו התפילה. אלה שתי חומות המים שמאפשרות לנו ללכת בתוך הים של החיים בחורבה. על קרקע יבשה, בטוחה, על נתיב בטוח שמוביל אותנו בדיוק לאן שאנחנו צריכים ללכת. זה בעצם החומות ששומרות עלינו, על עם ישראל. אז כל זמן שאנחנו נדאג שיהיה לנו חומות האלה מימיננו ומשמאלנו, אנחנו לא רק שאנחנו צועדים על קרקע בטוחה, אלא שכל פוטנציאל הבריאה הזה שהוא מראה לנו עכשיו שיש לו את האפשרות להתקיים, ייפול לידינו כפרי בשל, כמו שהמדרש מתאר את זה, שכל מה שצריך זה רק להושיט יד וזה נופל. אוקיי? הפוטנציאל קיים. וזה בעצם גם הרעיון של ט"ו בשבט, שאנחנו בשבוע הבא נחגוג יום שני בערב. כרגע אנחנו רואים עצים מתים. כל הפוטנציאל גלום בתוכם, הוא פשוט עוד לא יצא לאור. הוא עוד לא התגשם, הוא עוד לא התממש. עוד שנייה כל האביב הזה, כל הפריחה הזאת תפרוץ במלוא תפארתה. אבל כרגע זה נראה מת, וכשזה יפרוץ, מי שלא יודע ולא מכיר, ונגיד הרגע הגיע לכדור הארץ, יראה לו כאילו יש מאיים, כאילו לא היה פה כלום, ענף מת, ופתאום הוא פורח, ויוצאים ממנו עלים ופירות. זה נראה הזוי, זה נראה כמו נס. אבל אנחנו התרגלנו לזה, זה נראה לנו נורמלי, ששותלים זרע באדמה, והוא נרכב, ואחרי שהוא נרכב, יוצא ממנו עץ. ויוצא ממנו אותו עץ, כמו בפרי, שממנו הגרעין הזה נפל. והגרעין הקטן הזה שנרכב באדמה, יוצא עץ שלם, מלא ענפים ועלים, ועוד מלא מלא פירות, עם מלא מלא גרעינים, כמו הגרעין הזה. זה... כאילו אנחנו רגילים לזה, אבל זה לא, זה נס, זה לא נורמלי, שזה, תחשבו על זה. משהו נרכב ויוצא ממנו דבר מדהים. אוקיי. אז הרעיון הזה בעצם בא להגיד שכל הפוטנציאל שגלום בך עוד לא התממש. עוד הוא בדרך, הוא צריך לצאת. אפשר להוציא אותו החוצה. כי עוד שנייה תצא ממך פריחה מופלאה שאפילו לא ידעת שיש בך, כי זה בפנים, זה במסכת ראש השנה, כן, עץ שלם, במסכת ראש השנה כתוב שבאחד בשבט ראש השנה לאילנות, ורש"י מפרש, הואיל ויצאו רוב גשמי השנה, ועלה השרף באילנות, ונמצא הפירות חונטים מעתה גמרה. מה זאת אומרת? השרף זה הכוח החיות הזה שעולה מהאדמה לתוך השורשים, מהגשמים, עולה לתוך השורשים, ומהשורשים עולה, כאילו זה הפוך לכוח המשיכה, כן? עולה בתוך העץ, נכנס לתוך הענפים, ואז ברגע שהשמש טיפה יוצאת והטמפרטורות טיפה עולות, בובום, כל הדבר הזה מתפרץ החוצה. זאת אומרת, החנות זה שמור בפנים, עד שיגיע הרגע הנכון לזה לפרוץ החוצה.
זה הכוח הזה שעולה בפנים, הוא ייתן כוח לתפוז ולתפוח ולרימון, והכל יצא, כל עץ לפי המין שלו. אז אנחנו יודעים שכאילו יש מאין הזה, מאיפה זה הגיע? מהגשם. אם לא יורדים גשמים, אין פירות, אין פריחה, אין כלום. זאת אומרת, זה הגשם עם האדמה, עם השמש, ובום, יוצא לנו שפע. אז אנחנו לא תמיד רואים, דיברנו על זה, לא תמיד רואים תהליכים שמתקיימים, גם כשהם מתקיימים. יכולים לקרות דברים מדהימים מתחת לאף שלנו, ואין לנו אפילו מושג שהם מתרחשים, אבל הם מתרחשים. מתרחשים וייצא מזה משהו יפה. זה תכף מגיע, כמו שכתוב, והיום אתם יוצאים בחודש האביב. בפריחה הזאת יוצאים. ואז מראה להם, זה בדיוק, הנה, ואז מראה להם הקדוש ברוך הוא, אהבת? מאוד. אוקיי. ואז מראה להם הקדוש ברוך הוא, תוך כדי חציית ים סוף, באמת, זה אלי והנווה. וברש"י מפרש, בכבודו נגלה עליהן, והיו מראים אותו באצבע. וכתוב, ראתה שפחה על הים, מה שלא ראו נביאים. והרמב"ן מפרש, ראתה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל הנביא. אומרים לו, יחזקאל הנביא שראה את מעשה המרכבה, שזה החיזיון הכי מדהים של, של אחד הנביאים, אפילו הוא לא ראה את מה שאישה הכי פשוטה ראתה שמתרחש על ים סוף. אוקיי, עד פה אנחנו בסדר? אנחנו ביחד? נראה מהייפים. נסתר. אז מספרים על איש אחד שרצה לשתול גדר חיה, של ברושים קטנים כאלה, הברוש הלימוני הזה, הלך למשתלה, קנה שתילים, שתל אותם, התחיל להשקיע. דישן, אדר, ניקש הסבים, אישקה, שר להם, טיפל בהם, התחיל קצת לגזום אותם, אבל הם לא גודלים בדיוק לכיוון שהוא רוצה, והוא מנסה עוד יותר לגזום אותם, הוא רוצה שהם יהיו ברוש, יעלו למעלה, כמו ברוש, והם, לא יודע, השתילים האלה זזים לצדדים, לא מסתדר לו כמו שהוא רוצה. במקום לצמוח סקופים למעלה, כמו שהוא רוצה את הגדר חיה שלו, הם הולכים עקום ולצדדים וללמטה, ולא בדיוק כמו שהוא רצה. הוא מנסה והם לא משתפים פעולה איתו, הצמחים שלו. עד שנמאס לו. הוא אמר, די, אני כוח להשקיע בזה יותר, שגדל הגדר הזאת איך שהיא רוצה, אני הולך. הגיע החורף, נגמר החורף, מתקרב האביב, מתחיל האביב, ויום אחד מסתכל דרך החלון שלו החוצה ורואה את כל הגדר, הגדר הזאת שלו פורחת. פרחים ורודים וכתומים וצהובים וברודים. מה זה, מה קרה פה? מה קרה? הוא שתל ורדים. הוא לא שתל ברוש לימוני, הוא שתל ורדים. כמה פעמים אנחנו רוצים משהו שיהיה משהו שהוא לא נדמה לנו שזה מה ששתלנו, אבל זה לא מה ששתלנו. בכל דבר יש את הפוטנציאל המיוחד שלו. אי אפשר להפוך ורד לברוש. ואי אפשר להפוך ברוש לוורד. זה ברוש וזה ורד. זה הפוטנציאל שזה, וזה הפוטנציאל. הם אולי נראים אותו דבר כשהם קטנים, אבל כשהם גדולים, כל אחד מביא לידי ביטוי את הפוטנציאל שגלום בו. גם הילדים שלנו הם שתילים, שתילים רכים, נכון? בהתחלה הם נראים כולם אותו דבר, יוצאים, כולם נראים אותו דבר בתינוקיה. כתוב, כי האדם עץ השדה. אז כמו שבשתילים של השדה גלום פוטנציאל מיוחד להם, כך בכל ילד גלום פוטנציאל שמיוחד לילד הזה. וכמה אנחנו צריכים להיזהר לא לחתוך אותם בכוח, אלא לגזום אותם בעדינות ולתת להם למצוא את הפוטנציאל שלהם ולפרוח ולגדול כמו שזה תמון בהם, לא כמו שבא לנו, כן? אם כל החיים שלך רצית ללכת לחוג בלט ולא יצא לך, זה לא אומר שהשבת שלך חייבת לרקוד בלט. היא צריכה את החוג שמתאים לה, לא מה שאת פספסת כל החיים. ואם כל החיים איזה אבא רצה להיות בנבחרת, זה לא אומר שהבן החננה שלו צריך להיות ספורטאי, הבן שלו צריך חוג שמתאים לו. אי אפשר בכוח לגזום את הילדים שלנו שיהיו מה שהם לא, אוקיי? וגם את עץ השדה, עצה, לא העץ, העצה. גם בך, בכל אחת עולה שרף שהוא מיוחד לה, מה שינקו השורשים של כל אחת.
יוצא מאיתנו. זה השרף שעולה באילן של כל אחת ואחת. ורק זה מה שיכול לצאת החוצה. אז גם את לא צריכה לחפש מה אחרות ולהיות מה שאחרות, אלא למצוא את הפוטנציאל שלך ולפרוח כמו שאת אמורה לפרוח. לא כמו שמישהי אחרת פורחת. היא פורחת כמו הפוטנציאל שלה, אולי, אלא אם כן היא פורחת כמו השכנה או רוצה. אבל כל אחת צריכה להבין מה הפוטנציאל שלה, מה גלום בתוכה, ואת זה להביא לידי ביטוי. לא לנהור כמו כבשה אחרי העדר, אלא לזכור שאת מיוחדת, את מיוחדת, תשמרי על הייחוד הזה שלך. אבל כדי שהייחוד הזה שלנו יוכל באמת לצאת לידי ביטוי, אנחנו חייבים את החומה הזאת מימיננו ומשמאלנו, אחרת זה לא ילך. אחרת אנחנו נוהרים כעדר אחרי ייחוד של מישהו אחר, לא שלנו. הייחוד שלנו זה שיצאנו ממצרים, והמים היו לנו חומה מימיננו ומשמאלנו, וזה המסר. אתם רוצים לצעוד, אתם רוצים שביל בטוח, אתם רוצים יבש עם נתיב ברור ויציאה לשם, חייבים פה, בתוך השביל הזה ללכת, חומה מימיננו ומשמאלנו, תורה ותפילה. ואנחנו צריכים לחשוב על זה שגם תורה וגם תפילה, שני הדברים האלה אנחנו עושים עם הפה. שניהם אנחנו עושים עם הפה. אנחנו צריכים לזכור שעם הפה אנחנו עושים שני דברים. אנחנו מוציאים ואנחנו מכניסים. מוציאים מילים ומכניסים אוכל. מעניין לראות ששתי המצוות הראשונות, הכי ראשונות שקיבלנו מהקדוש ברוך הוא, אלה שתי מצוות שעוסקות ביצרים הכי חזקים שלנו, והן עוסקות ביצרים הכי חזקים שיש לנו, שמהם גם יש לנו הכי הרבה הנאה. הכי הרבה הנאה יש לנו. מצווה הראשונה, ויברך אותם אלוקים ויאמר להם אלוקים, פרו ורבו ומלאו את הארץ. יש כאלה שעושים רק פרו, אבל בכל מקרה זה מהנה. והמצווה השנייה, ויצב השם אלוקים על האדם לאמור, מכל עץ הגן אכול תאכל. שני דברים. אחד, יחסי מין, דבר שני, לאכול. שניהם מצוות שנתן לנו הקדוש ברוך הוא. שתי המצוות הראשונות שבתורה. לא היה לפני זה שום דבר, פה זה מתחיל. קודם כל פרו ורבו, אחר כך תאכלו. ואחר כך, זה מה שאנחנו צריכים לתת לכם. אחר כך תמשיכו. מזה נמשיך. המהות של הקדוש ברוך הוא, דיברנו על זה כבר, והיום נדבר על זה עוד. המהות של הקדוש ברוך הוא זה ההשפעה של אור אינסוף. זאת אומרת, הרמח"ל כתב במסילת ישרים, מטבע הטוב להיטיב. הקדוש ברוך הוא אור, אור זה רק טוב, זה אין בשום דבר רע, ומטבעו של האור להאיר, מטבעו של הטוב להיטיב, לעשות טוב. על פי האריזל, הקדוש ברוך הוא ברא עולם שיוכל להיטיב לנבראיו. זאת מטרת הבריאה. אני כולי אור, אני כולי טוב, אני בורא את כל הדבר הזה בשביל שלמי שאני בורא יהיה טוב. העולם הזה מבוסס על עונג, עיקרון העונג, נדבר עליו באריכות פעם אחרת. עיקרון העונג הזה גם תמון בתוך שתי המצוות הראשונות שלנו. שתיהן מבוססות על עונג, על תענוג. למה? כי האדם לא נברא אל... שנייה נגמור את הרעיון, כי... הרמח"ל, רבי משה חיים לוצאטו אומר, כל הבריאה עבורנו, כל מה שנברא כאן זה בשבילנו, שנהנה ממנה וממנו, מהקדוש ברוך הוא, והוא כותב, האדם לא נברא אלא להתענג על השם. זה המטרה של הכל, תענוג. למה? כי אם לא תהיה לבן אדם הנאה מאוד גדולה, גם מיחסי מין וגם מאוכל, לא תהיה המשכיות. בלי יחסי מין, המין לא ממשיך הלאה, ובלי אוכל האדם לא שורד. אז חייבת שתהיה המשכיות גם לאדם עצמו, וגם שתהיה המשכיות לאדם עצמו, בתולדות שלו. זאת אומרת, שתי המצוות האלה קשורות בהישרדות ובהמשכיות, אוכל וזה. אז אם לא יהיה לנו את הצורך הזה לאכול, ואת ההנאה מאוד גדולה ממנו, אז מי בכלל יתעסק עם אוכל? מי בכלל היה אוכל, אם זה לא היה תענוג לאכול? לא, לא מתעסק. ועם אוכל יש כל כך הרבה חושים מעורבים גם בתוך התענוג. הראייה, השמיעה, שמתגנים וזה, ישרנו זה לחריר, רק מהריאה שמה של התיגון.
מצווה, מצווה, ויצב השם אלוקים על האדם לאמור, מכל עץ הגן אכול תאכל, מצווה, מצווה שנייה. אי אפשר לחיות בלי לאכול, אי אפשר לחיות בלי מחסי מין, זה לא עובד. אבל יחד עם זה שהקדוש... יש לך שאלה? מה הפשט? אני לא יודעת אם אני אוכל לענות, בבקשה. מה הפשט? אז למה יש כל כך הרבה אסונות טבע? מה? יש בזה משהו. אוקיי. אני אענה לך תשובה שהיא תשובה נורא מעצבנת, אבל זאת התשובה שיש. ואני יודעת שהיא מעצבנת, כי אנחנו פה למטה לא רואים את כל התמונה. אנחנו באמצע הסיפור, ואין לנו מושג מה היה לפני ומה יהיה אחרי, ואין לנו את המבט על מלמעלה. לא יודעת למה להגיד לך. קוראים. או אולי זה כדי לעורר מישהו... בסדר, זה משהו אחר, זה הפרשנות שלנו. פרשנות. זה הפרשנות שלנו, אבל דבר אחד נוסף שאני יכולה להגיד לך מבחינה אנושית, לא קשור ל... את לא יכולה להעריך משהו אם אין לך את ההפך שלו. את לא יכולה להגדיר טוב אם אין לך רע. את לא יכולה להגדיר נעים אם אין לך לא נעים. אוקיי? אז יכול להיות שיש גם בזה משהו, אני לא יודעת, אני לא ממש התעמקתי, לא הלכתי עוד לשם לעומק, אבל זה ככה לבינתיים, בסדר? אוקיי. אז יחד עם זה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו תאווה עצומה, עם תענוג מאוד גדול, כדי שנהיה חייבים לקיים את המצוות האלה, הוא גם בא ואומר לנו ככה. נכון שאתם רוצים לקיים יחסי מין, מתי שאתם רוצים, איפה שאתם רוצים, כמה שאתם רוצים? לא. אז לא. אז לא. אז לא. אתם לא יכולים. אתם, העם הזה שלי, אתם תקיימו יחסי מין בקדושה. אתם לא יכולים ככה כמו סתם בהמות, איפה שרוצים, מה שרוצים, מתי שרוצים. אין, למה? קדושים תהיו כי קדוש אני, השם אלוהיכם. אתם שלי, אני שלכם, ככה זה אצלי. אצלי זה לא עובד ככה, אצלי יש הגבלות, יש גבולות, אי אפשר מתי שרוצים, איפה שרוצים. כי אתם לא כמו כולם. אתם, והייתם לי סגולה מכל העמים, נכון? ואנחנו לא עם סגולה, אנחנו מיוחדים, אנחנו ייחודים. וכשהקדוש ברוך הוא אומר לנו בפרשת אמור, והתקדשתם והייתם קדושים, כי אני השם אלוקיכם, מה הוא אומר לנו בעצם? רש"י מסביר, קדשו עצמכם על ידי התרחקות מן התואבות האלה. כי אני מקדש אתכם, וכשם שאני רחוק, מובדל, מופרש, כך גם אתם תהיו. אותו דבר גם אתם תהיו, כי אתם ואני זה אותו דבר. אתם תתרחקו, אתם תפרשו, מכל ענייני עבודה זרה ואמונות הבל באלילים. וממשיך רש"י, והתקדשתם. קדושה היא הפרישות. פרישות זה להפריד את עצמי, לפרוש, לזוז הצידה. ואנחנו רואים שככל שהדבר יותר קדוש, בשימוש שלו גם, יש עליו יותר הגבלות ויותר איסורים. אוקיי, בספר ויקרא, שמאיפה שזה מגיע, אנחנו מדברים שם הרי על המשכן, ועל עבודת המשכן, ועל בניית המשכן, ואנחנו מדברים על החצר, ועל העזרה, ועל קודש הקודשים, ועל קודש הקודשים שבתוך הקודש הקודשים, על הקודש, זאת אומרת, זה מתרחק, ולקודש הקודשים עצמו, רק בן אדם יכול אחד להיכנס. רק הכהן הגדול יכול להיכנס. זאת אומרת, ככל שזה יותר קדוש, כן? זה יותר מובדל, ויש עליו יותר מגבלות, הוא יותר אקסקלוסיבי, נכון? אז אנחנו יודעים שהכהנים הם הכי קדושים מכל עם ישראל, אנחנו יודעים את זה. אז ככל שבעל התפקיד גם גבוה יותר מבחינת הקדושה שלו, בשירות שלו את השם, ככה גם חלים עליו יותר הגבלות. הוא לא נהיה יותר פתוח, יותר חופשי, הוא נהיה יותר מוגבל, עם יותר הגבלות, עם יותר זה. אז אנחנו מבינים שהגבולות האלה הם בעצם מאפשרים את הקדושה. קדוש בשפה התנכית זה נבדל, זה מישהו שנבדל. בספר תהילים בפרק ב' אסתר אומרת, ואתה קדוש יושב תהילות ישראל. כאילו אתה יושב במקום אחר, אתה מובדל, אתה לא יושב איתנו, אתה במקום אחר. אז אנחנו מבינים שההגבלות של הקדושה זה לפרוש, להתרחק, להגביל, להבדיל. להבדיל ממשהו אחר.
קודש לחול. בדיוק, אם את רוצה לקרוא. המבדיל בין קודש לחול ובין אור לחושך ובין ישראל לעמים ובין יום השביעי לששת ימי המעשה, ברוך אתה השם, המבדיל בין קודש לחול. אנחנו כל הזמן בענייני הבדלה. למה? כי אתם קדושים. כי אתם לא יכולים לעשות מה שאתם רוצים. יחסי מין מחברים בין איש לאישה, וכשהקדוש ברוך הוא מצטרף לחיבור הזה, יוצא ממנו ילד, יוצא תינוק, נוצר אדם חדש, נכון? מצד אחד הם קוראים לזה תועבה, אף אחד לא קורא לזה תועבה. תחפקו מתועבות. מתועבות זה של העבודה זרה, של לעבוד את הבעל פאור ואת השטרות, מה פתאום? בשום מקום בתורה, בשום מקום בספרים של היהדות, בשום מקום לא מתייחסים ליחסי מין בין איש לאישה כאל תועבה. לא התכוונה כאילו שלא אפשר לעשות את זה כמו כל העם. להתרחק מהתועבות כדי לא... ערווה, כשזה לא בקדושה, זה תועבה. מה? ההפך מתארה. תומעה. תכף נדבר על זה גם כן. אז אנחנו מבינים, אם אנחנו מבינים שאלה שתי המצוות הראשונות, ואנחנו מבינים שיחסי מין זה חיבור, אז אנחנו מבינים גם שגם אוכל זה חיבור. גם אוכל מחבר, גם אוכל מקשר. קודם כל הוא מחבר ומקשר בין אנשים. בגלל זה בכל מקום שיש אנשים מביאים אוכל. אוכל. בכל מקום. למה? כי זה מחבר, זה מקשר, זה עושה את הביחד הזה, זה מנעים את השהייה ביחד, זה לעשות, כל פעם שאנשים יושבים ביחד ועושים משהו ביחד, זה מחבר אותם. אוכל עוזר לחבר טוב. אוכל עוזר לחבר טוב. תמיד יושבים במטבח. כן, ואוכל גם מחבר את היהודי לקדוש ברוך הוא. אנחנו תכף נראה איך. כי זה אחד המצוות הראשונות. אנחנו תכף נראה, אבל איך זה מתחבר? אז הוא אומר, בדיוק כמו עם היחסי מין, גם פה אתם קדושים, וגם פה אתם לא יכולים לאכול מה שאתם רוצים, מתי שאתם רוצים, איפה שאתם רוצים, איך שאתם רוצים. לא. וגם לא להתנפל על האוכל. נכון, נכון. אתם צריכים לאכול בקדושה. למה? קדושים תהיו כי קדוש אני השם אלוקיכם. וזה מדהים לראות איך כל הפרשה הזאת שלנו באמת בחסדי השם, שאני לפני כמה שבועות אמרתי, איך אני רוצה בשיעור לפני ט"ו בשבט לדבר על אוכל, אבל איך אני אקשור את זה לפרשה, ואיך נפלה לי הפרשה הזאת עם המן, כאילו משמיים נפלה לי הפרשה, כמו פרי בשל נפלה לי הפרשה הזאת עם המן. אז כל הפרשה מלאה, מלאה באוכל ושתייה, אני אקריא לכם את הפסוקים. ויבואו אלמה ושם 12 עינות מים ו70 תמרים. ויחנו שם על המים, ואז הם אומרים, בשבטנו על סיר הבשר, באוכלנו לחם לסובע, ואז כתוב, הנני ממתיר לכם לחם מן השמיים, בתת השם לכם בערב בשר לאכול ולחם בבוקר לסבוע, בין הארבעים תאכלו בשר ובבוקר תסבעו לחם, מן הוא? הוא הלחם אשר נתן השם לכם לאוכלה, ויקראו בית ישראל את שמו מן, והוא כזרע גד לבן וטעמו כצפיחית בדבש. את הלחם אשר אכלתי אתכם במדבר, ובני ישראל אכלו את המן 40 שנה, ואין מים לשתות, תנו לנו מים ונשתה, ויצמא שם העם למים, ושתה העם. מלא, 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 מלא התעסקות באוכל. הקדוש ברוך הוא מוציא אותנו עכשיו ממצרים, ובעצם עכשיו, בפעם הראשונה הוא יוצר איתנו קשר בלתי אמצעי. אין, לא דרך המכות של פרעה. הוא עכשיו איתנו קרוב נטו בלי מתווכים, בלי הפרדה, הוא ואנחנו ביחד. ואיך הוא בוחר לעשות את זה? איך הוא בוחר לחבר אותו איתנו עם אוכל? הוא יוצר את החיבור הראשוני שלו איתנו דרך אוכל. החל מקורבן פסח בליל מכת בכורות, דרך יציאת מצרים, כן, את רוצה את המייל שלי? דרך זה... דרך אפיית המצות ביציאת מצרים, דרך המים המרים, דרך המן, דרך הסלב, דרך המים שיצאו מהסלע. כל הפרשה הזאת, הוא בעצם מציג את עצמו בפני עם ישראל דרך האוכל. הכל דרך האוכל, כל האינטראקציה, כל השיחה היא באמצעות אוכל. פסח... כאילו שרוצים ילד קטן, לא סוכריה. כן, פסח זה אותיות, פ...
סך, פה מדבר. פסח זה פה מדבר. פסח. סך. סך. סך, סך כי סך כי. אנחנו קשורים לקדוש ברוך הוא באמצעות הפה, בין אם זה תפילה ובין אם זה אכילה. המים להם חומה מימינם ושמאלם. אבל כל זה חייב להיות בקדושה. אנחנו חייבים להבין שזה חייב להיעשות בקדושה, כי רק ככה אנחנו יכולים להתחבר לקדוש ברוך הוא. אין דרך אחרת להתחבר אליו. אם זה לא יעשה בדרך הספציפית הזו, אין חיבור. הוא לא יכול להתבצע. למה? כי אנחנו לא כמו כולם, אנחנו מיוחדים. את מיוחדת ואת מיוחדת ואת מיוחדת ואת מיוחדת. תחשבו שמכל מיליוני ביליוני אנשים שיש בעולם, הקדוש ברוך הוא בחר בך להיות יהודיה. בחר בך להצטרף לעם הזה שהוא חצי אחוז מהאוכלוסייה של העולם. 0.5% אני חושבת מהאוכלוסייה של העולם. איזה דבר, איזה כיף, כאילו, איזה זכות אדירה הזאת להיות שייכים לעם הזה. אז לאכילה בקדושה יש סדר שככה, אחיזה, הבטה, ברכה ראשונה, אכילה, ברכה אחרונה, ונתתי להם ראשי תיבות כמו בהגדה של פסח, אוהב אבא, אוהב אבא, אחיזה, תכף אני אפרט, אחיזה, הבטה, מה זה או, זה א' ו', מה או? למה חולם לא טוב? רגע, אבל מה זה האחיזה? רגע, מגיע. יש סדר. מה הבאת ראיתו? בקשה איתי במבה. זה פירות יבשים? זה טוב בשבט? יש חרובים. פירות יבשים, חזק יש מסיבת טוב בשבט. הנה טוב מאוד. מה יש שם? אמר כתוב היה. לא, לא. כתוב היה. כתוב היה. כן היה כתוב. כן היה כתוב. הסתכלתי. אז לא הסתכל טוב, ממי. אבא זה בוטני, מה את חושבת? גם אחיזה, רגע, הבטה, ברכה, אכילה, ברכה אחרונה, ברכה אחרונה. גדול. אוקיי. חידוש. אוהב אבא. או אהב אבא. רוצה, בעיה לך עם אבא, תגידי אהב. תחזיקי, תקלי. תגידי ברכה. תכף נעבור על זה. עץ, בורא פרי העץ. אמן. אוקיי. אז האחיזה וההבטה, אנחנו נעבור על זה בהמשך עוד הפעם, זה ההכנה לחיבור. והחיבור הראשון מתחיל ב... לא, ברכה, לא ביס. זה גם בבית, אבל רגע ברכה. מה, ברכה? מקדש מעלה את האוכל. ברכה? אוקיי, בוא נשאר מרוכזים, לא להתפזר, כי זה קשה לי. אוהב אבא. אוקיי. ברכה זה אותיות ברך. ברכה. ברך זה המקום שמחבר בין העצם של הירך לעצם של השוק. זאת אומרת, ברך זה מקום של חיבור. ברך, ברכה. זה מחבר. בגלל זה אנחנו גם בעברית אומרים, איך אומרים לפעולה שמושיבים את הגמל על הרצפה? פסיכומטרי, אוקיי? הברכה. לא עשינו פסיכומטרי. הברכה. הברכה. מהמילה, עוד הפעם, המילה ברכה, כי הגמל מתיישב על הברכיים. הוא יושב, הוא יורד קודם קדימה על הברכיים ואז אחורנית. לא חייב, אז זה פסיכומטרי, יש לי פרעה. פסיכומטרי, ICT, הכל. וגם קבלה של אותיות. הקבלה, אוקיי. לא, אני היום. תתרכזו, תתרכזו, תתרכזו. רק שלי, אנחנו מאוד מתרכזים. תתרכזו, תתרכזו. אוהב אבא. אוקיי. אהב אבא, בלי חולה, בלי אבא. הקדוש ברוך הוא נמצא בכל דבר בבריאה שהוא ברא. בכל דבר ודבר הקדוש ברוך הוא שם את עצמו בתוכו. ממש שם את עצמו בפנים. את כל הבריאה ברא הקדוש ברוך הוא בפה. אם היה לו פה, אבל לא משנה, בדיבור. אוקיי? ויאמר אלוקים, יהי אור, יקבעו המים, תדשי הארץ, ואז, ויהי אור, ותראה היבשה, ויהי כן, כאילו אמר ונהיה. ואת האדם שהוא ברא, מה הוא עשה? ויצר השם אלוקים את האדם אפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי אדם לנפש חיה. זאת אומרת, האדם כבר לא רק מהדיבור של הקדוש ברוך הוא נוצר, אלא ממש מרוח פיו. זה כמו שמנפחים בלון. אז את האוויר שלי אני שמה בתוך הבלון.
שהקדוש ברוך הוא ויפח באפיו, זאת אומרת מהאוויר שלו, העביר לאדם. זאת אומרת שבכל דבר ודבר בבריאה נמצא הקדוש ברוך הוא, ובאדם עוד אפילו יותר נמצא ממנו. זאת אומרת, ברמה כלשהי, מי הדומם עד החי והמדבר, הקדוש ברוך הוא נמצא בכל דבר ודבר מאיתנו. אז תזכיר לי לשאול משהו בסוף השיעור. אני אזכיר לך, את רוצה לרשום? לא, אני זוכרת. אוקיי. אבל כאן, בעולם שלנו, יש מלא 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 ניצוצות של נשמת האדם הראשון, ואני אספר לכם איך זה נהיה. אחרי שנבראו אדם וחווה, אז הקדוש ברוך הוא ציווה אותם לאכול, נכון? וגם לא לאכול. ויצב השם אלוקים על האדם לאמור, מכל עץ הגן אכול תאכל, ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו, כי ביום אכולך ממנו מות תמות. עכשיו זה לא שעץ הדעת היה מחוץ לתחום לפוראבר ונאבר ונאבר, לא לא לא. האדם הראשון נברא לקראת סוף יום שישי, כל מה שהוא היה צריך זה לחכות כמה שעות עד השבת, ואז מותר היה לו לאכול מעץ הדעת. למה? תכף נסביר. אבל אנחנו יודעים את סוף הסיפור, אנחנו יודעים מה קרה כבר. הנחש פיתה את חווה, וחווה פיתתה את אדם, ומטרת הבריאה הוכתעה, הנה החטא, פספוס, כן, חטא זה ממילון פספוס, והנה לנו החטא הראשון, החטא ממילה פספוס, הכתעה, מיסינג. אז בואו ננסה להבין מה קרה כאן. אמרנו שהעולם שלנו פה זה עולם בעצם רוחני, שמולבש עליו עולם גשמי. זאת אומרת, אני גוף גשמי, ובתוכי יש רוח, נכון? רוח. הקדוש ברוך הוא אור אין סוף, הכניס את עצמו בתוך הבריאה, והוא ממשיך להשפיע עלינו אור אין סוף כל הזמן. המחדש בטובו בכל יום מעשה בראשית. כל הזמן ממשיך להשפיע. הוא משפיע את האור הזה באופן שווה, בכל מקום ומקום, על כל אחד ואחד, אבל כמה אור יוכל כל אדם לקבל, תלוי בבן אדם שלו, בבן אדם עצמו. תחשבו על זה כמו גשם שיורד על שדה. הגשם לא אכפת לו, יורד שווה בשווה על כל השדה. הוא לא אומר בפינה הזאת נעשה שתי טיפות ובזאת ארבע ובאמצע שש. לא, הוא יורד שווה. אבל בפינה הזאת גדלה קלנית, בפינה הזאת גדל דרדר, ובאמצע השדה קרחת. למה? אותו גשם ירד על כל השדה. למה פה ככה, פה ככה ופה ככה? מכיוון שבפינה הזו היה פקעת של קלנית, ובפינה הזו היה שורשים של קוץ, ובאמצע היה אדמה חרבה, לא הצליחה לקבל את המים. לא הצליח, אז לא גדל כלום. זאת אומרת שזה תלוי באדמה, בדבר שמקבל את מה שיורד מלמעלה. אותו דבר אנחנו, יורד עלינו אור, אבל כמה אור נוכל להכיל בתוכנו, כמה נוכל לקבל, תלוי בכלי שלנו, בגודל הכלי שלנו. שנייה, תני לי לגמור את הרעיון. בשפת הקבלה, הגוף שלנו, אנחנו זה כלי. אנחנו זה כלי, הקדוש ברוך הוא זה אור. הוא משפיע אור, אנחנו כלי שאמור לקבל. כמו שאפשר לדשן את האדמה, ולעדור אותה, ולנקש אותה, ולאבד אותה, ולהשביח אותה, כדי שגם איפה שהיא הייתה חרבה, היא תוכל לקלוט את הגשם ולהצמיח עץ רימונים ושסק. אותו דבר בן אדם יכול גם על עצמו לעבוד ולהשביח את עצמו, לדשן, לעדור, לנקש עשבים, ולהשביח את עצמו כדי להפוך את עצמו כלי שיכול לקבל יותר אור מהקדוש ברוך הוא. איך אנחנו עושים את זה? על ידי מצוות. מה זה מצווה? מצווה זה מלשון צוותא, מלשון צוות. כשאנחנו מצטוותים, מתחברים עם הקדוש ברוך הוא. איך אנחנו מתחברים עם הקדוש ברוך הוא? בעשיית מצוות, אין דרך אחרת להתחבר אליו. אבל צריכים להתרחש שני תנאים צריכים להתרחש כדי שזה יוכל להתקיים. קוראים לזה, אני אסביר, הכנעה והכללה. אני אסביר. מה זה הכנעה? אני לא יכולה לקבל משהו ממישהו אחר, ובטח לא מהקדוש ברוך הוא, אם אני לא מראש מרגישה את עצמי במקום של מוכנה לקבל ממישהו אחר. זאת אומרת, אני צריכה לעשות את עצמי קצת יותר צנועה, קצת יותר ענווה, קצת יותר כנועה, כדי להכיר בזה, בעובדה שיש למישהו אחר משהו לתת לי שאין לי.
אוקיי? אם אני חושבת שאני ואפסי עוד, ואין לאף אחד מה ללמד אותי, אז אני לא אוכל ללמוד. עוד אני צריכה להצניע את עצמי טיפה, להכניע, להיות כנועה יותר, כדי לקבל את זה שיש לקדוש ברוך הוא מה לתת לי, שלי אין מושג. ואם אני לא אפתח את עצמי, לא יאפשר לדברים האלה להגיע אליי, אז הם לא יגיעו אליי. אז זה דבר ראשון שצריך לעשות. אני חייבת להכיר בזה שיש מעליי מישהו שיודע הכל, אוקיי? אז אם הוא יודע הכל, ואני הרבה פחות, כלום, אז יש לי אפשרות לקבל. הדבר השני זה הכללה. מה זאת אומרת הכללה? אני צריכה להכיר בזה שמה שאני רוצה לקבל הוא זר לי, הוא לא שייך לי, הוא לא שלי. ואני רוצה לקבל, זאת אומרת, אני צריכה לעשות לזה מקום בתוכי. אם אני לא יכליל את הדבר הזה בתוכי, לא יאפשר לו להיכנס בתוכי, הוא לא ייכנס ולא יוטמע בתוכי ולא יהיה חלק ממני. אז אני צריכה להכניע את עצמי, ואז לאפשר לדבר הזה להיכלל בי, להיות חלק ממני, אוקיי? בגלל זה בולמיות מקיעות, אבל לא נדבר על זה היום. הזיהוי שזה שונה ממני, מאפשר לי לקבל את זה. כי אם אני לא אראה שזה שונה, אז אני לא יודע שאני צריכה את זה. אם זה דומה לי, אז זה אני. אבל אם זה שונה ממני, אז אני רוצה לקבל את זה. תחשבו על זה שאי אפשר להכניס לרחם של אישה תינוק בן 9 חודשים. למרות שבסוף ההיריון הוא בתוך הרחם בגיל 9 חודשים. אי אפשר אבל. צריך להתחיל מזרע וביצית קטנים שלאט לאט גדלים בתוך הרחם, ומה קורה לרחם? הרחם גדל יחד איתו. אוקיי? הרחם גדל יחד איתו. זאת אומרת, גם בממד הרוחני, הכלים שאנחנו מדברים עליהם זה אותו דבר. אי אפשר בבת אחת להכניס לתוך כלי קטן ככה אור. צריך ככה כלי בשביל להכניס ככה אור. אבל כן אפשר לאט לאט להרחיב את הכלים. לאט לאט זה עומד במנות קטנות, במינון שמתאים לכלי לקבל. אני עם הכלי ככה, אני יכולה טיפה להרחיב אותו. ואז אני יכולה עוד יותר, כבר יותר להרחיב אותו. זאת אומרת, כמו שאי אפשר להכניס לרחם בבת אחת תינוק בן 9 חודשים, למרות שבחודש 9 הרחם גדולה מספיק, זה צריך להיות בהדרגה. אותו דבר הכלים הרוחניים שלנו צריכים לקבל את זה בהדרגה. אחרת זה יתפוצץ כמו בלון שמנפחים ואין מקום יותר וזה מתפוצץ. וזה בדיוק מה שקרה לאדם הראשון בגן עדן, בדיוק מה שקרה לו. מה שאמרתי, אדם וחווה נבראו בסוף היום השישי, היו צריכים להמתין כמה שעות, ובינתיים לאכול מכל שאר עצי הגן. ודרך האכילה הזאת, הם היו מרחיבים את הכלי שלהם מספיק, כדי שכשתגיע השבת, ואנחנו מקבלים בשבת עוד משהו שמרחיב אותנו עוד יותר, היו מוכנים ויכולים לקבל את פרי עץ הדעת, בלי שיקרה להם שום דבר. הכלים שלהם היו יכולים לקבל את האור הזה. אבל מכיוון שהם אכלו את זה לפני שהכלי היה גדול מספיק בשביל להאכיל אותו, מה שקרה זה שהכלי התפוצץ, התנפץ לרסיסים, וכל הניצוצות האלה נפלו מגן עדן, מעולם האצילות שם למעלה, נפלו מלמעלה דרך כל העולמות, אלינו לעולם העשייה, והתפזרו כאן על כל העולם, כל הניצוצות הרוחניים האלה. והם נמצאים בתוך אוכל. נמצאים בתוך אוכל. כל הניצוצות האלה. עכשיו... אז אוכלים הרבה. מה? רגע. הדמיון חוגג היום. זה מברק, את מעלה את זה. רגע, לא הפריע. זאת אומרת, העולם, הניצוצות של נשמת האדם, בנו, בבני האדם, כל אחד מבני האדם, יש לנו חלק מהנשמה של האדם הראשון. ניצוץ מהנשמה של האדם הראשון. וגם במזונות שאנחנו אוכלים, בבריאה, יש ניצוצות של הנשמה של האדם הראשון. הרגע הסברנו איך זה נפץ ונפל. הקדוש ברוך הוא ברא אותנו מלכתחילה, את האדם הראשון ואותנו, מלכתחילה הוא ברא אותנו עם חיסרון, ברא אותנו חסרים. למה? למה צריך היה לברוא אותנו חסרים? מה הרעיון? כדי שיהיה לנו סקרנות. כדי ש... שנוכל לקלוט, שנוכל זה, כדי שנרצה לקבל את האור. כי אם לא חסר לי שום דבר, אז למה שאני ארצה משהו? רק אם חסר לי אני רוצה להשלים.
אם לא חסר לי, סבבה לי וטוב לי. בן אדם סבע רוצה לאכול? לא רוצה לאכול. לא, לא כשסבעים. לא סבעים, מלאים. אם את מלאה עד פה ויש לך אלרגיה לכפתור כבר. אין מקום לאכול יותר, אין. אין. זאת אומרת, רק באמצעות הרצון הזה שלנו להשלים את החסר, מה שחסר לנו, אנחנו בעצם יכולים לעשות את העבודה שלשמה בחר אותנו הקדוש ברוך הוא מלכתחילה להיות לו עם סגולה. זאת אומרת, הנה אנחנו סוגרים את המעגל. למדנו כבר מהאדמו"ר הזקן משנה אור זלמן, כתוב במדרש שתכלית, תכלית בריאת העולם רוצה מים. אוקיי. תכלית בריאת העולם היא שנתאווה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים. מה זאת אומרת? שהקדוש ברוך הוא רוצה להגיע למצב שהוא יוכל לשכון כאן בעולם הזה ללא הסתר, ללא ההלם, ללא ההסתרה שבתוך הסתרה שבתוך הסתרה, בלי כלום. הוא רוצה להיות נוכח פה. שיגיע. כמו בן אדם שנמצא בדירה שלו בכל עצמיותו. כאילו אנחנו לא בתוך הסתרה. לא מסתובבים דני דין בתוך הדירה, רואים אותנו. זאת אומרת ששלמות העבודה והתענוג האמיתי של הנברא זה להשלים את הכוונה העליונה של הקדוש ברוך הוא ולהפוך את המקום הזה, להכין את המקום הזה, להביא אותו למקום שהוא יהיה דירה לקדוש ברוך הוא. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא יוכל להיות פה. אז כולנו חלק של האדם הראשון, כולנו ניצוצות של הנשמה, כולנו מפוזרים פה בעולם, וגם מפוזרים בכל מיני אוכלים ומאכלים. אבל בזה שהוא ברא אותנו ככה, הוא היה מודע לזה שזה יכול לקרות. מה יכול לקרות? שאנחנו לא מושלמים. הוא ברא אותנו חסרים. הוא ברא אותנו חסרים כדי שנוכל להשתתף בתהליך הבריאה. לא סתם דוד המלך אומר, טעמו וראו כי טוב השם. צריכים לטעום את זה, זה בא דרך אוכל. האוכל זה הצינור התקשרות שלנו עם הקדוש ברוך הוא, והברכה הראשונה שאנחנו מברכים את המאכל לפני שאנחנו אוכלים אותו, בעצם מקשרת אותך לניצוצות של הדבר הזה שיש בפנים, ומסלקת את המעטפה, ובעצם מאפשרת לניצוץ הזה להיכלל בתוכך. אוקיי? אחרת זה לא יוכל להיכלל. אם אני לא אברך, המעטפה לא תוסר, הניצוץ לא יתגלה. אין לנו מה לעשות איתו. והברכה האחרונה זה דיבור מתקן, אוקיי? זה מתקן. זה מאפשר לניצוץ הזה להיספג ולהיטמע בתוכי ולהרחיב את הכלי, אוקיי? אז עכשיו, אחרי שברכת, הרב יובל כהן אשרוב אומר, יצרת סנגור לנשמה שלך. למה? כי מאכל, בחילוף אותיות זה מלאך. מלאך. נלך. אז דומרת, בעצם חלק מהנשמה שלך נמצאת בתוך המאכל שאת אוכלת עכשיו. אז את מבינה שכשאת הולכת לסופר, נדמה לך שאת בוחרת את העגבניה. אבל לא מותק שלי. עשרות עגבניות מוטלות שם בערמה, והדווקא נתפסת על הזאתי. וכמה פעמים את מותחת את עצמך להיא שמה, רחוק מאחורנית, דווקא להיא. למה? כי זה כמו... אף אחד כבר לא עושה לה ככה. אז למה התחבר דווקא לעגבנייה הספציפית הזאתי? כי העגבנייה הזאת קוראת לך כמו מגנט. כי בתוך העגבנייה הזאת יש ניצוץ שקשור לנשמה שלך, והנשמה שלך צריכה את הניצוץ הזה כדי להשלים את החסר. לכן את רוצה דווקא את זאת, ואת ואני נעמוד שתינו על יד אותה ערמה, ולא נושיט יד לאותה עגבנייה. ולא נושיט. ולפעמים עושים הצלבות, את תעמדי משמאל ואני מימין, ואני אגש לזאת משמאל ואת תגשי לזאת מימין. למה? כי בזאת יש את שלך, ובזאת יש את שלי. מתי אנחנו שופים ביחד? ביחד. הניצוץ שחבוי בתוך הפרי, בתוך הירק, בתוך מה שזה לא יהיה, שייך לנשמה הספציפית שלי. ולכן אני רוצה דווקא את זה. אז כששלחתי לכם את ההזמנה לשיעור וכתבתי לכם, אז מי בוחר את מי? את העגבנייה או העגבנייה אותך?
אז עכשיו אתם יודעות מי בוחר את מי. העגבנייה אותי. וכשאני... אתם מדברים את הדבר הזה, הם לוקחים את הכל, כל לא... נדמה לך, נדמה לך. אומרת, אבי חמש עגבניות, מביא 30. 30 קרטונות. חסר לי הרבה. טוב, הוא מביא עגבניות. אז תביני... לא, לא בסקוויטים. אז תביני שכשאת אוכלת... זה מיכאל היה עושה. מה שזה לא יהיה שאת אוכלת, את בעצם משלימה משהו שחסר בך. אז עכשיו הברכה האחרונה מובנת יותר. ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, בורא נפשות רבות וחסרונן. על כל מה שבראת להחיות בו נפש כל חי, ברוך חי העולמים. אני עד צמרמורת, צמרמורת, זה צמרמורת. אני בפעם הראשונה שקראתי את זה, אני עמדתי עם הסידור ו... מררתי בבכי, אני עד היום מתרגשת מזה נורא, זה נורא מרגש אותי. זה נורא מרגש אותי, הרעיון הזה, השלמות הזאת של הבריאה, שכל דבר עם כוונה, שום דבר פה לא סתם, כל השטויות האלה שכל החיים חשבתי שהדוסים האלה עושים, יש לכל דבר מטרה, וכל דבר מדויק כל כך. וכל דבר יש לו משמעות, ויש לנו כאן תפקיד בעולם הזה, ואנחנו עושים, את העבודה בשביל הקדוש ברוך הוא, זה כאילו, וואי, כאילו לא ממציאים, הולכים עם השן ושרים אב ומריה, זה, הוא אמר לנו לעשות את זה, זה העבודה שהוא נתן לנו, זה מדהים, מדהים. תחשבו, זה שקודם אתם אוכלות, אתם מסדרות את המסדרות לה, מסדרות לקדוש ברוך הוא את העולם, זה משהו לא נורמלי. את יכולה להיות שותפה. את יכולה להיות שותפה, זה לא תוכנית פירמידה. השרינג יזכרת. כן, כל אחד יכול להיות שותף. יש לך את אותה אחוזים שרינג יש לך כמו שלי, במפעל הזה שנקרא העם היהודי. את ואני אותו דבר. אותו ערך. אני בוחרת הרבה ירקות. אז למה הוא כיוון שיהיו עוד סוגים של... גם להם יש תפקיד בבריאה. כדי לבחור אותנו מכולם, כאילו. כי אחרת איך יבחרו? מה כל הבלגן הזה? איך, זה נמצא על אותו שנגיע למעלה יום אחד בעזרת השם שנתראה. אז אני אשאל אותו. מה הקטע? מה הסיבוב? מה הסיבוב? מה התשובה הייתה? מה הלוז? מה התשובה הייתה? אנחנו פאזל, פאזל. כן. שתבין את הטוב מהרע. אוקיי, אז עכשיו בוא נבין עוד משהו עוד יותר חשוב. נמשיך הלאה. לא רע, אתה שונה. לא מכל מאכל אפשר לחלץ את הניצוץ הזה שדיברנו עליו. לא מכל מאכל אנחנו יכולים לא מכל מאכל אנחנו יכולים להתמלא מהאור של הקדוש ברוך הוא, ובוא נבין את זה. יש מאכלים שהניצוץ בתוכם סגור. סגור. ולכן הוא סוגר את היכולת של הכלי שלי לקבל את האור. כמו? רגע, פרה פרה. הניצוץ נמצא במאכל שהוא כמו מיכל אטום מבחינתנו, אוקיי? זה כמו קלו בתוך בצוהר, כמו אסיר בתוך בצוהר. אסיר מהמילה אסור. אסור, לא קשיר, לא שווה לי. לא קשיר? לא קשיר. בכל המאכלים שהם לא כשרים, זה בעצם לא בגלל שיש בהם משהו לא טוב. עובדה, כל הגויים אוכלים אותם, לא קורה להם שום דבר. אנחנו לא יותר בריאים מהם, לא פחות מתים מהם. אנחנו לא באופן פיזי יותר מוצלחים מהם. נהפוך הוא, הם הרבה יותר יפים מאיתנו. וזה. אבל בכל אוכל שהוא לא כשר, הקדוש ברוך הוא אומר, שמו, על זה חבר'ה לא לבזבז אנרגיה, אין מצב שאתם משחררים פה את ה... את הניצוץ, אי אפשר, עזבו, כאילו תניחו, וכדאי לכם להניח, כי אם אתם כן תאכלו את זה, אז הניצוץ הזה במקום לעלות למעלה, הוא לוקח אתכם למטה, אז עזבו, לא כדאי להתחבר ללמטה, אנחנו רוצים להתחבר ללמעלה, אז בואו נעזוב. אבל יש מאכלים שהניצוץ בתוכם פתוח, מהמילה משוחרר, כן, הוא לא קשור, ההפך מקשור בעברית זה, מותר, ההפך מקשור זה מותר, אנחנו סורחים את הסרוחים ואז מתירים, קושרים ומתירים, אז ההפך מקשור זה מותר, אז אם זה מותר, זה קשר. איפה שהניצוץ בפנים משוחרר, פנוי, לא קשור, מותר, הוא קשר.
בזה אנחנו יכולים לעשות את העבודה. מזה אפשר להוציא את הניצוץ. אז אנחנו לא מבזבזים, זה לא כמו לשים פול גז על ניוטרל. נכון? מבזבזת אנרגיה, ואת מבזבזת אנרגיה ומקבלת אנרגיה. לעומת המאכלים האוסרים, שאת מבזבזת אנרגיה של אכילה, ואת יורדת, נמשכת למטה במקום למטה. כן. אם כתוב, אל תשקצו את נפשותיכם בכל השרץ השורץ, ולא תתמאו בהם, ונתמתם בם. אז הרבה אנשים חושבים שהנתמתם בם זה מילה, ממילה של מטומטמים, תהיו מטומטמים. למה? אבל זה עושה פתאום הלב. לא עם א', לא עם א'. אוקיי, אני לא רואה. אבל זה קלקל את הלב, זה מקלקל את הלב. אבל זה מעבר לזה, זה מהמילה אטום. זה מהמילה אטום. יש נתמתם באלף, ויש אחרי זה נתמתם עם ת' ות', בלי אלף. מהמילה כמו מטומטם. הרבה אנשים חושבים שהכוונה כאן למטומטם, וזה לא. הכוונה היא לאטום. שאם אתם אוכלים את הדברים האלה, אתם בעצם אוטמים את הכלי שלכם, במקום להרחיב אותו, לפתוח אותו לשפע האלוקי, כדי להיות מסוגלים לקבל עוד ועוד אור, אוטמים את הכלי שלנו, סוגרים אותו, ולא מאפשרים לו לקבל את האור. אז תחשבו על זה, איזה שדה אתם רוצים להיות? שדה חרב או שדה עם קלניות? זה הכל תלוי באדמה, נכון? הגשם יורד בכל מקרה. אז ככה זה כשאוכלים בקדושה, אנחנו הופכים להיות צוות עם הקדוש ברוך הוא, שותפים לו בתיקון העולם, מתקרבים אליו, מתקרבים לגן עדן, וגן עדן, דרך אגב, זה לא מקום פיזי, זה מקום רוחני, והשיטה של הקדוש ברוך הוא היא קירוב והרחקה, אסור ומותר. לא הכל פרוץ, לא הכל מותר, לא מתי שרוצים, לא איך שרוצים, לא כמה שרוצים, אלא יש גבול, יש קירוב והרחקה ביחסי מין, ויש מותר ואסור באוכל. זה ככה על רגל אחת. אז אנחנו במוגבל, מקבילים ומבדילים. אז אם אנחנו מסתכלים על זה, אנחנו אומרים, כל ההתאפקות הזאת היא מקדושה, צריכים להתאפק פה ולהתאפק פה, ופה אסור ושם אסור. זה מאוד מפריע לחופש הביטוי ומאוד לא מתאים לרוח הזמנים שלנו. אנחנו חיים בזמנים שהכל מותר, הכל פרוץ, וזה גם נורא אין. נורא לא מתאים לרוח העולם שלנו היום. מי צריך את זה בכלל? אני? יש לי פצע. לא. יש לי פצע פה. בסדר. עכשיו זה בסדר. אוקיי. אז עכשיו אני אגיד לכם שזה מוכח מחקרית, לא רק מהתורה, שזה אנשים יותר אוהבים להאמין, שילדים שרוכשים את היכולת לדחות סיפוק, מוצלחים ומצליחים יותר בחיים שלהם, ובהכרח גם יותר מאושרים. עוד פעם. אני תכף אסביר לכם את זה. רגע, שנייה, שלוק. שמרגילים אותם לדחות סיפוק. לדחות סיפוק. הם ילדים, הם ילדים... הם ילדים במילה סבלה, והם עונים לי נוט. נוט. סבלה? נוט. זה ההתחלה של... אז בואו נספר לכם. יש אחד הפרופסורים של הפסיכולוגיה הכי משפיעים של המאה ה-20, זה פרופסור וולטר מיטשל, עוד יהודי אחד. עוד בשנות ה-60 הוא התחיל איזשהו ניסוי איפה זה היה? באיזה אוניברסיטות זה היה? בגן הילדים בינג של אוניברסיטת סטנפורד. הוא היה שם עם המשפחה שלו וגם הילדות שלו היו בגן, והתחיל לעניין אותו, כאילו מה, התחיל להסתכל לילדים. הוא ערך ניסוי שעורכים אותו עד היום, שלימים נקרא מבחן המרשמלו. זה וולטר מיטשל. אז אני אספר לכם איך זה עובד. היו מעל 550 ילדים בגן הזה, זה היה המבחן הראשוני, בין השנים 1968-1974, ומאז כל עשור יש מעקב אחרי כל המשתתפים לראות, עד היום. מעקב האחרון נעשה ב-2014, זה לפני 4 שנים. שבעצם הילדים האלה כבר בשנות ה-50 לחייהם, אז כבר עוקבים אחריהם 5 עשורים, שזה יפה מאוד. אז אחרי אותם ילדים. אותם ילדים. אז הניסוי היה כזה, מכניסים לחדר שאין בו שום גירויים, לא משחקים, לא צבעים, לא כלום, שום דבר. ילד בגילי הגן, שמים לפניו מגש או לפני המגש, שבצד אחד של המגש יש עוגיה אחת או מרשמלו אחד, כי יש ילדים שאוהבים מרשמלו, ויש ילדים שאוהבים אוריו.
ובצד השני יש שתי עוגיות או שתי מרשמלות, ובאמצע פעמון. והחוקר או החוקרת אומרים להם, אני רגע יוצא מהחדר, אם אתם רוצים שאני אחזור, תצלו בפעמון. ואת זה באמת הם עושים כמה פעמים, החוקרת יוצאת, מיד אלה מצלצל בפעמון, היא חוזרת, זה מין משחק כזה, ואחרי כמה פעמים נוצר אמון, הילד כבר יודע שאם הוא מצלצל היא חוזרת, אז אין לו את הפחד כאילו שהיא יוצאת, הוא יודע שהיא תחזור, ואז היא אומרת לו, אני צריכה ללכת לכמה דקות, אם תצליח לחכות עד שאני אחזור, תוכל לקבל את השתי מרשמלו. אם לא, תקבל רק אחד. אם לא, תוכל רק אחד. ואם אתה רוצה שאני אחזור, תצלצל בפעמון, אני אחזור לבד. אבל תחכה לי, כי אני צריכה ללכת לאנשהו, אני תכף חוזרת. שתבינו שמדובר על 20 דקות. זה המון זמן לילדים. כמה ילדים? 4-5. 4-5-6, זה ילדים קטנים. בחדר בלי כלום. כל מה שיש להם זה את המגש עם הפעמון, מרשמלו מימין ומרשמלו משמאל. ו-20 דקות, עכשיו לראות את זה, זה המון זמן, זה המון זמן. לראות את זה בווידאו זה להיקרה, פשוט להיקרה. הפרצופים שהם עושים, שהם מחכים, והם לא רוצים, והם מדברים עם עצמם, והם נוגעים, לא, לא, לא. ויש כאלה שהם מתחילים ככה. ויש כאלה שלא עומדים בזה, כמובן. בביס ושני ביס ביס, גומרים את כל השלושה, ויש כאלה שמצליחים. אז בואו נראה את הסטטיסטיקה. 2 מכל 3 ילדים לא עמדו בפיתוי. 2 מתוך 3 ילדים לא עמדו בפיתוי. 1 מכל 3 העריכו, נגעו, הזיזו את הצלחת, הפנו מבט, לקחו, החזירו, אבל בסופו של דבר הצליחו להתאפק וקיבלו גם את המרשמלו השני. זאת אומרת, מתוך 3 ילדים רק אחד הצליח גם לא לאכול וגם לא לגעת וגם לא לשחק עם זה וגם ממש החזיק את עצמו. כן, כן. נשמעת עצמית. במעקב הראשון שעשו 12 שנה אחר כך, זאת אומרת, הילדים האלה כבר היו סוף תיכון קולג', כן? בדקו, הילדים שהצליחו להתאפק ולא לאכול בכלל, היו לא לגעת? כן. לא, לא לאכול, לא לגעת, לא לאכול. היו להם ציונים טובים יותר בבית ספר, מנת משכל גבוהה יותר, הם הצליחו לממש את עצמם יותר טוב, היה להם קל יותר מבחינה חברתית, מאשר מהילדים שלא הצליחו להתאפק ואכלו את המרשמלו. אחוז גבוה מאוד, לא חשוב כרגע כמה, מהלא מתאפקים, לא סיימו בכלל תיכון. וזה תחשיבו, זה כולם ילדים בגן של אוניברסיטת סטנפורד. אנחנו לא מדברים על אוכלוסייה באיזה סלאמס. מדברים על אוכלוסייה. לא של סטודנטים. של ילדים שלהם. של ילדים של המרצים, של המורים, של הסטאף. אוקיי? הילדים שהצליחו לדחות סיפוק גילו בכלל יותר שליטה עצמית, יכולת ריכוז גבוהה יותר, עצמאות יותר גדולה, ביטחון עצמי יותר גבוה, גמישות מחשבתית יותר גדולה, הרבה יותר מאלה מהילדים שלא הצליחו. 10 שנים אחר כך, בגילאי 20-30 כבר, אלה שהצליחו לדחות סיפוק, סיימו תיכון וקולג' ואו קולג', השיגו ציונים גבוהים, גם ב-SAT יותר מאשר מאחרים, רכשו השכלה אקדמית, הייתה להם יכולת טובה יותר להשיג יעדים, כי הם יודעים להתאפק, הם יודעים לחתור למטרה, ובכלל להגשים את עצמם יותר משאר הנבדקים. מיטשל אמר, כאילו לסכם את יש לו הרבה משפטים, אבל אחד מהם, היכולת לנהוג באיפוק מגיל צעיר, מעניקה יתרון עצום בכל הקשור למיצוי הפוטנציאל לאורך החיים. עכשיו, אנחנו בכלל מדברים על מיצוי פוטנציאל, אנחנו מדברים על מה שתמון בנו בתוכו וצריך לפרוץ ולצאת החוצה. אז הדרך הכי טובה לעזור לילדים להוציא את הפוטנציאל שתמון בהם, זה ללמד אותם קודם כל תחילת סיפוק. תחילת סיפוק, לא רק להתאפק, להתאפק זה שלא יצא לי פיפי, זה משהו אחר. תחיית סיפוק זה משהו אחר. תחיית סיפוק זה אני רוצה ותחכי. או את רוצה אבל לא עכשיו. או תעשי משהו לפני זה. אבל אני חושב שזה שוקולד וזה,
של המרשמלו? של המרשמלו והמתוקים, אז אומרים לילדים שאומרים לו אסור, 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 ומציבים להם פריה או רוגיה אחת ביום, יותר איתו לקחת, זה מי שזה פתוח וזה, זה לא... לא נכון, זה לא, זה לא, זה לא, דרך אגב זה לא מוכח נכון במחקרים, זה תלוי. כי זה תלוי לא רק במה, אלא גם באיך. זאת אומרת, זה לא, אז הפטנט זה לא רק המה. זה לא האם יש מגירת ממתקים, או שזה מוקצב, או שזה מוקצב דיקטטורי. זה תלוי, תלוי גם איך זה נעשה. האמת היא שמצאו שבבתים שהייתה מגירת ממתקים פתוחה, אבל... לא, אבל הממתק היה מוקצב, אז היו הישגים יותר טובים. זאת אומרת, זה נמצא שם, אבל אסור, זה ההיפוק, זה נמצא שם, אבל אסור לך לגשת, ואתה אמור לשתף עם זה פעולה. בקיצור, אוקיי. אלוהים שם לנו את החומות שיצאנו. מימין ומשמאל. זהו, זה לכל דבר, חומה. אז בעצם וולטר מיטשל הוכיח במחקר מדעי... המסגרת. את מה, את מה שאנחנו כבר ידענו מזמן, מאז בריאת העולם, מאז שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים ולימד אותנו בדרך, על אכילה, על חיבור, על קשר, ואיך עושים את זה נכון, בקדושה. מותר ואסור, קרבה וריחוק, זה הנוסחה המנצחת. אי אפשר הכל, כל הזמן. תביא לי תישהו אחד, בבקשה. סליחה. בעצם, אנחנו מסתכלים על מה שהיה בגן עדן, עץ הדעת היה מבחן מרשמלו ענקי. ולא עמדנו בו. נכשלנו. הם לא עמדו. בסדר, אנחנו שותפים, אנחנו חלק מהנשמה הזו. עוד לא ברר אותם כמה שעות כבר עשו. אוי, שיורד לי דם עכשיו? לא. לא? אוקיי. אז סדר ט"ו בשבט, שזה מה שאנחנו נעשה בשבוע הבא, לא פה, לא, בבית. סדר ט"ו בשבט שנעשה בבתים שלנו, בשבוע הבא, בעצם כולו אכילה. כל סדר ט"ו, אין אגדה, אין תפילות מסוימות, אין... זה כולו אכילה של ברכו. כל טוב הארץ, של פירות יבשים. אז אנחנו בעצם בסדר ט"ו בשבט נוכל לתרגל את האוהב אבא, את האוהב אבא הזה. אחיזה, אוחזים בפרי ביד ימין, מביטים, מברכים, אוכלים ואומרים ברכה אחרונה בסוף. אז בואו נראה בעצם... מה? מה זה הבטח של אוכלים? ברכה. ברכה אחרונה. ברכה, יש ברכה לפני וברכה אחרי. בנהוג, עוד פעם, זה לא, זה לא, זה מנהג, זה לא הלכה. לעשות בט"ו בשבט שלוש צלחות, שבכל צלחת יש פירות מסוגים שונים. יש עניין שיהיו לפחות 15. בכל הצלחות? יש 15 סוגים של פירות, כן. בשלושת הצלחות, לא בעצם. כן, יש עניין, יש גם עניין כאילו גם לקרוא את שיר הבא. מה העניין של 15? אני לא יודעת. אולי שוב? אני חושבת שזה קשור ל-15 מזמורים של שיר המעלות. מה? שיר המעלות בתהילים שקוראים. אני חושבת שזה קשור. לא בדקתי את זה לעומק, אני חושבת. אז בואו נראה מה זה הקטע הזה של הצלחות ומה הסימבול... אז בצלחת אחת אנחנו שמים פירות שיש להם קליפה שאי אפשר לאכול. בצלחת אחרת אנחנו שמים פירות שיש להם גרעין שאי אפשר לאכול. ובצלחת השלישית אנחנו שמים פירות שאפשר לאכול את הבחוץ ואת הבפנים. אז דוגמה למשל לפירות שאי אפשר לאכול את הקליפה שלהם, זה פירות הדר, רימון, אננס, דברים מסוג זה. דוגמה לפירות שאוכלים את החלק החיצוני ולא אוכלים את הגרעין, זה שזיף, אפרסק, אבוקדו, זית, מישמיש, כן? אלה עם הגוגו. חרובים. מה? לא. חרובים זה פירות שאוכלים גם את הבחוץ וגם את הבפנים. לא, הגרעינים לא אוכלים. אני אוכלת את הכל. עם הגרעינים. אוקיי, פירות שיש בתוכם גרעינים קטנים שניתנים לאכילה נחשבים תפוח, הגס, כמו תפוח, הגס, דברים, ענבים, ענבים, גיהנם, כן. ענבים, תאנים, גם בענבים יש גרעינים קטנים. כן, נכון. אבטיח. אבטיח זה של הפירות עם הקליפה. נכון, אבל אפשר את הגרעינים. כן. מה, הרומנים עושים מהקליפה החמוצית? זה מהתפוז, לא? לא עושים מהתפוז? את לא יכולה לאכול את זה חי עם הפרי. אז בוא נראה למה, מה עומד מאחורי זה, מה הסימנים. כל דבר
כן. כי הפירות שהקליפה שלהם לא אכילה, הבפנוכו שלהם כמובן אכיל, ואלה מייצגים לנו את האנשים שהבחוץ שלהם צריך לקלף אותם קצת בשביל להגיע לטוב ולטעים ולמתוק שבתוכם. עד שמגילים לתוך הטעים הזה. אז שאנחנו עומדים לאכול ומסתכלים על הפרי וחושבים על זה, אז אנחנו הולכים לאחל לעצמנו שנצליח לקלף קליפות ולהגיע לליבה, ללב של אנשים אחרים, ונבקש גם שאחרים יצליחו לראות אותנו דרך הקליפות שלנו, כל אחת את המתוק שיש בתוכה. נבקש את היכולת לדון לקו זכות, כאילו לא לראות את הקליפה, לראות את הבפנוכו. זה המשמעות של הפירות עם הקליפה. הפירות שאוכלים את החיצוני ואת הבפנוכו, אנחנו זורקים, זה אומר שיש חלקים לא אכילים. גם בנו, אנחנו רואים עץ השדה, נכון? גם בנו יש חלקים לא אכילים. יש דברים שהיינו רוצים להוציא, לשחרר מאיתנו, כעסים, שנאה, קינה, טינה, מה עוד? עצבות, כעס, קטנוניות, כל מיני דברים שאנחנו היינו מעדיפים שלא יהיו בנו. הרגלים לא טובים, נבקש חברים לא טובים של הילדים שיעלמו מחיינו, כמו הגרעינים של הפירות. כל מיני דברים שאנחנו רוצים שיצאו מחיינו. ולגבי הפירות שאוכלים גם את הבפנים וגם את הבחוץ, בעצם אנחנו מדברים על פרי שתוכו כברו. הפנים והחיצוניות מתאימים. שווים. פי וליבו שווים. זה בעצם המצב האופטימלי, זה קו האמצע. אז אנחנו נאחל שהילדים שלנו יהיו פירות שתוכם כברם, ונבקש שגם תוכנו יהיה כברנו, שאני אראה מה שאני, שהחיצוניות שלי תתאים לפנימיות שלי ולהפך, שהבחוץ יתאים לבפנים, שתהיה הרמוניה. ואני חושבת שבכלל כל הרעיון הזה של טוב בשבט, של האכילה, של החיבור, של ההתקשרות, בכלל, וכל הדברים האלה שאנחנו מדברים עליהם לטוב בשבט, זה עושה לי לפחות להסתכל על הילדים שלי ועל הילדים בכלל בעין קצת אחרת, לראות אותם קצת מעבר לכאלה שאני צריכה להעסיק אותם כל היום ולדאוג להם ולבשל מהם ולהכיל אותם ולגמור את הלוז ואת ה-to-do list, ויותר כעל שתיל רך שצריך לתמוך ולדשן ולראות אותו ולעזור לו לראות, להוציא את הפוטנציאל שתמון בו. אולי זה יעזור לכל אחת מאיתנו להיות יותר מודעות לאיך אנחנו מתנהגות שאנחנו לחוצות ועייפות ועצבניות ורעבות, ולזכור שזה חד פעמי הדבר הזה, זה לא חוזר. אף יום לא חוזר כשהוא הולך. זה גם גורם לי להביט על בן הזוג שלי בצורה אחרת, כי הוא חלק מנשמתי, זאת אומרת, אם העגבנייה היא חלק ממני, אז הוא על אחת כמה וכמה חלק מנשמתי. אז הוא כמוני, גם הוא כלי, גם הוא חלק אלוה ממש מלמעלה. ואם אני פוגעת בו, אני פוגעת בי, נכון? יש את זה בשיר של שלומי שבת, כי הוא זה אני ואני זה הוא, ושנינו זה אחד. אז אנחנו צריכים לזכור שכל דבר שאנחנו מכניסים לחיים שלנו, מכניסים אלינו, מכניסים הביתה, יש בו ניצוץ מהנשמה שלנו, ולזכור שלא במקרה אנחנו נתקלים באנשים בחיים שלנו, במקרים בחיים שלנו, בדברים בחיים שלנו, יש להם קשר למסע של כל אחת ואחת בעולם הזה, שקשור לפוטנציאל של כל אחת, למה שאפשר להוציא מתוכנו. אני חושבת שכדאי לזכור את זה. אז לפני שאני משמיעה לכם את השיר של היום וסוגרת את ההקלטה, אני רוצה לחזור על מה שאמרתי בהתחלה, שאני מזמינה מי שרוצה פעם בחודש, בראש חודש, בסעודת אמנים של ראש חודש, אנחנו, אם נרצה, נעשה את זה כל פעם בבית של מישהי אחרת, שזה ככה נשנה קצת אווירה, ואז גם אפשר, אולי גם נשים אחרות ירצו להצטרף, יהיה להם אולי יותר נוח,
אז הפעם הבאה תהיה עוד שלושה שבועות, בחמישי לפברואר, זה יהיה ראש חודש א' באדר א'. זהו, אז מי שרוצה שתיצור איתי קשר, ושיהיה לנו טוב בשבט שמח. רגע, אני אקריא את המילים של השיר לפני שאני סוגרת. לא, אני פתאום אני סוגרת. לא. דע לך שכל רואה ורואה, יש לו ניגון מיוחד משלו. דע לך שכל עשב ועשב יש לו שירה מיוחדת משלו. ומשירת העשבים נעשה ניגון של רואה. כמה יפה, כמה יפה ונאה כששומעים השירה שלהם. טוב מאוד להתפלל ביניהם ובשמחה לעבוד את השם. ומשירת העשבים מתמלא הלב ומשתוקק. וכשהלב מן השירה מתמלא ומשתוקק אל ארץ ישראל. כתבה את השיר הזה נעמי שמר, על פי שלושה רעיונות של רבי נחמן מברסלב, ואנחנו נשמע את זה בביצוע של שולי רנד.